בני ישראל אמרת עליהם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם שבת הארץ הרבעת לאדוני שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה ברוך אדנו, חולם שאתה נותן את אמת וכן אתה זוכן בו חולם אדנו, נותן התורה אמן, שבית ברוך אדנו, אנחנו עולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדנו כולו שמו אמן ובשנה שביועית שבת ושבתו נהיה לארץ שבת ברורה יסדך לא תזרע וכרמך לא תזמור ציפייה כצירך לא תקצור ותן וניסנך לא תמצור שנת שבתו נהיה לארץ והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה לך ולעבדך ולעמדך ולשרינך ולתושבך גרים עמך ולבמתך ולחיה אשר בארצך יכול בבואתך לאכול ברוך אשר אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת חיי העולם אתה מתוכנו ברוך אשר אדוני אמן עולם ואל ברוך אתה מלך העולם אשר בחבנו ותמי נתן תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים והיו לך ימי שבע שבתות השנים תשע וארבעים שנה ועברת שופר תרועה בחודש שביעי בעשור לחודש ביום הכיפורים תעבירו שופר לכל ארציכם וקידשתם את שנת חמישים שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, לכל יושביה יובלי יהיה לכם, ישבתם איש של אחוזתו ואיש של משפחתו, תשובו יובלי שנת החמישים שנה תהיה לכם, לא תזרעו, לא תקצרו את ספריה ולא תמצאו את נזריה כי יובלי קודש תהיה לכם מן השדה אוכלו את תבואתה בשנת היובל הזאת תשובו איש של אחוזתו ברוך אתה אדוני, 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 ברוך אתה אדוני,